כליאה, בתי כלא, מאיפה זה בא, מה פתאום התחלנו לדבר על הנושא, זה הדבר הכי לא, כאילו לא אקטואלי, אבל הכי אקטואלי, כן? אין איזה, לא קרה איזשהו משהו לאחרונה שבגללו חשבנו שהגיע הזמן, לא היה איזושהי נקודת טריגר שאמרנו, בוא נתחיל לדבר בגלל, לא יודע, למשל, יונתן היילו, למרות שזה היה משהו שהוא מאוד הציף נושא שהוא גם מאוד קשור, ויושבות כאן גם מובילות הקמפיין שלקחו, זאת אומרת, שהפכו את הנושא של יונתן היילו מאיזה משהו אנונימי לגמרי למשהו שכל המדינה היום יודעת מי זה ומה זה, ואת הבעיה שלו. אז הנושא הזה של הכליה הוא לכאורה לא אקטואלי, וזה גם חלק מהאתגרים שאנחנו מתמודדים איתם, כי זה בעצם מאוד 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 כללי. וגם אנשים, רוב האנשים שאני מדבר איתם, בטוחים שבתי כלא זה כאילו, זה נברא ביום השני לבריאת העולם, יחד עם השמש והירח, אל תפסו אותי, עכשיו אני לא זוכר כאילו, זה, אבל זה ממש כאילו נמצא כאן, לא יכולים לדמיין, זה מהגן, אני באמת חושב, אולי מאז שנולדנו, כל הזמן אנחנו יודעים, זאת אומרת, עצם הידיעה שיש דבר כזה בתי כלא, זה משהו שהוא ממש, אנחנו חיים עם זה, גם מי שלא בכלא. ולבוא ולאתגר את התפיסה הזאת ולהגיד, רגע, למשל באיסלנד יש 200 אסירים, אוקיי? אמנם זאת מדינה קצת יותר קטנה מישראל, אבל יש שם רק 200 אסירים, כלומר, שמכניסים אל שם, לא, זה לא המון, זה חלקי 30 מישראל, פר זה, כן. זאת אומרת, שם שמכניסים בן אדם לכלא, זה אייטם בעיתון, כאילו, זה ממש, הכנסנו מישהו לכלא, זה ממש כאילו אישו וסיפור. פה, בארץ, זה, אפשר להגיד, ברירת מחדל, אפילו. להרבה מאוד אנשים. אז פתחנו עמוד פייסבוק, והתחלנו לדבר על הנושא, ולספר מה הבעיות, זאת אומרת, היו אנשים המון שאלות, ואני בטוח שגם יהיו, ולא נוכל לענות על הכל בהתחלה, וזה נושא שהוא גם, אחד האתגרים שלנו זה שזה מצריך הרבה מאוד ידע, כדי להתגבר על כל הדעות הקדומות שלנו, כאילו בתי כלא זה משהו שחייב להיות, ותמיד היה. זה מצריך ידע, למשל לדעת שרק לפני 250 שנה התחילו לעשות בתי כלא, כמו שאנחנו מכירים אותם היום. לפני כן לא היה בתי כלא, ולא היה את הקטע המסודר הזה של לקחת אנשים, וזה קטע של העולם המערבי, התחיל בעולם, באירופה. לפני 250 שנה, זה לא איזה משהו שהוא תמיד היה. אנחנו בעצם אומרים דבר שהוא מאוד, אנחנו צריכים איזושהי סיסמה לקמפיין, אין מה לעשות. אנחנו בעצם אומרים, כאילו, כליאה לא, זה לא פתרון, זה לא מממש, אפילו את ה, זאת אומרת, היא מתיימרת לפתור כל מיני בעיות, כמו למשל, מן הסתם, את הפשיעה, אבל היא לא באמת מצליחה לעשות את זה. זה משהו שהוא, אני חושב, אפילו בעולם המחקרי, הפלילי, שמתעסק בנושא הזה, כבר הבינו את זה, אני חושב שזה מוסכם אפילו. רק עכשיו, עכשיו ב-2014 יצא בארצות הברית דוח של מרכז המחקר הפדרלי של כל ארצות הברית, בדיוק שמדבר על הנושא הזה, כמה הכליאה, זאת אומרת, נראה, ככל שקולעים יותר אנשים, זה מחריף את הבעיה במקום לפתור אותה, ובארצות הברית גם מבינים את הבעיה, זאת אומרת, ארצות הברית, למי שלא יודע, מובילה את העולם היום בכליאה, יש להם שם יותר אסירים מבסין, יותר אסירים מכל מדינה אחרת בכל מקום, וגם שם מבינים, זאת אומרת, לפני כמה חודשים, אז הממשל של אובמה אמר, בוא נחשוב שוב על איזה עבירות אנחנו מכניסים לכלא, על עבירות מסוימות של סמים, למשל צריכה של סמים, אנחנו לא צריכים להכניס לכלא, ולהתחיל להוציא, זאת אומרת, אחד האנשים שואלים הרבה מאוד פעמים, מה אתה מציע, מה החלופות? אז אחת החלופות היא מאוד פשוטה, פשוט לקבוע עבירות מסוימות שעליהן מכניסים לכלא, והעבירות האחרות לא, יש עוד עונשים אחרים. בהמשך של הערב תדבר הקרימינולוגית אתי רחמים, והיא תספר על אחת החלופות המרכזיות, שהיא חלופה של צדק מאחה, שזה שיטה שמחפשת פתרון, להבדיל מאשר
השיטה הנוכחית, שבעצם רק מחפשת נקמה ומחפשת מה שנקרא גמול או עין תחת עין, ובו נתנקם באדם שיצר, שעבר על החוק. אבל אני אתן לאתי להרחיב על זה. אחד הדברים שאנחנו גם אומרים זה שהכליאה היא מאוד בזבזנית. זאת אומרת, אפילו אם אני עכשיו בא מחפש את האינטרס של המדינה נטו, בתי הכלא, סתם לסבר את האוזן, התקציב של שב"ס בשנה הוא 2.9 מיליארד שקל. להחזיק אסיר בכלא לשנה עולה 120 עד 150 אלף שקל בשנה. בתור השוואה, התקציב של הרשות לשיקום האסיר במדינה, מישהו יכול לנחש? כמה בערך? מי שעקב אחרי העמוד, צריך לדעת את זה. 14 מיליון שקל, זה פי 208, והעלות של להחזיק אסיר אחד בכלא לשנה, באותה עלות אפשר להעסיק מטפל, עובד סוציאלי או קרימינולוג, שיטפל ב-70 אסירים משוחררים, ויגרום לזה שלפחות חלק מהם לא יחזרו לכלא. עוד נתון מעניין זה כמה מהאסירים המשוחררים חוזרים. בעצם אם אנחנו אומרים שבתי כלא אמורים לפתור את הבעיה, או לשקם, או למנוע עבריינות, למה בעצם 60 ומשהו אחוז, אני לא זוכר כרגע בדיוק, מהאסירים חוזרים, יש רצידיביזם, מה שנקרא. אז אנחנו בעצם, הקמפיין הזה מיועד פשוט להציף את השיח. נמצאים כאן כרגע, אני מסתכל עליכם, אני מכיר הרבה מהפרצופים, הרבה אקטיביסטים, והנושא הזה כאילו, יש בארץ 20 אלף אסירים. עכשיו, זה לא רק האסירים עצמם, זה גם המשפחה שלהם. אם אני מחשב, זה מאות אלפי אנשים בעצם, כן? שהם או המשפחה, או מישהו מהמשפחה שלהם נמצא כרגע בכלא. והאסירים האלה לכאורה במרכאות לא זכו אפילו בפריבילגיה שידברו עליהם. כאילו המצב הוא, זאת אומרת, הסיבה שהיה לי בוער להעלות הנושא, כי כאילו, אולי אנחנו לא, כנראה לא נפתור עכשיו את הבעיה, אבל בוא נתחיל לפחות לדבר עליה. לפחות להפוך את זה לאיזשהו עניין, אישו, כאילו. מדברים כאן, למשל, אם אני מסתכל על נושא הגזענות, שהוא נושא שמאוד מעסיק אותי, ואחרים, והרבה אקטיביסטים, מחפשים כל מיני מקומות, איך להמחיש לאנשים שיש גזענות במדינה, ושהכל כאן קיים על פי צבע, תסתכלו מי בבתי כלא, זה מאוד מאוד פשוט. אמנם אין מחקרים בנושא, וזה בדיוק העניין, למה אין מחקרים? כי לא רוצים שנדע. מי נמצא בבתי כלא? סתם, מחקר, הנתון היחיד שהגיע אלינו בנושא, זה ש-40% מבית הכלא אופק הוא אתיופים, שזה פי 20 ביחס שלהם באוכלוסייה. וזה די מטורף, זאת אומרת. הגעתי לנושא הזה בפעם הראשונה כשראיתי מה, זאת אומרת, התעניינתי בשיח החברתי בארצות הברית, ושם זה הנושא. זאת אומרת, אם אנחנו הולכים עכשיו לשיח השחור בארצות הברית, יש כיום, אני חושב, יש כמה נושאים שהם מאוד מאוד חשובים שם. אחד מהם זה אלימות משטרתית מן הסתם, שזה מוציא חצי אמריקה מהבתים היום. והנושא השני זה כליאה, כי זה פשוט סכנה. אנשים כאילו מפחדים, זה סכנה מוחשית, להיכנס לכלא אם אתה שחור בארצות הברית, ולכן זה הפך להיות נושא למחקר. כשאני כתבתי עבודה סמינריונית על הנושא הזה ונושאים חופפים, לא מצאתי אפילו אולי מאמר אחד או שניים בעברית. באנגלית זה אין סוף, זה באמת נושא שנחקר, נושא שמדובר. תכתבו בתעשיית בתי הכלא, אמנם בארצות הברית באמת זה הרבה יותר מטורף ממה שקורה כאן, אבל בכל זאת, זאת אומרת, הגיע הזמן שנתחיל לדבר על הנושא, שנתחיל להציף את הנושא של הרשעת חפים מפשע, זאת אומרת, זה לא חייב להיות משהו שרק מומחים ודוקטורים ופרופסור סנג'רו ושופטים וכנסים אקדמיים, זה לא חייב להיות רק שם. זה צריך להיות משהו שהוא, שלפחות הפעילים החברתיים ואנשים שאכפת להם ממה שקורה כאן, יתחילו להתעניין בו. אמנם זה נמצא מאוד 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 רחוק, וזה הרעיון של בתי כלא, לשים אותם בשולי החברה, זאת אומרת שאף אחד לא יתעניין בהם אפילו ברמה הזאת של השיח.
אז זה ערב ראשון של הקמפיין הזה. אנחנו מתכננים בהמשך עוד ערבים כאלה, ויש לנו את העמוד כליה זה לא פתרון, שאתם מוזמנים כמובן להצטרף אליו ולהפיץ אותו. אנחנו מעלים לשם תכנים, אתם מאוד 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 מוזמנים להצטרף לזה, ואנחנו מקווים שיווצר איזשהו שינוי בקרוב. אני רוצה להזמין את הדוברת הראשונה שלנו לערב, את הקרימינולוגית אתי רחמים, שמלווה את הפרויקט הזה מההתחלה, ותדבר על צדק מאחה. כשיש בעיה חברתית, זה אותי מנחם, והופך למאוד אופטימית, מהסיבה הפשוטה, שכל דבר שהוא חברתי הוא ניתן לשינוי. כי אם סבתא שלי, שחיה בקורדיסטן, לא יכלה ללמוד כי היא אישה, אני רואה שזה היה עניין חברתי, ותראו, הנכדה שלה היום עם תואר שני, ויכולה להתקדם אפילו הלאה. וזה משהו שהוא מאוד מאוד אופטימי, ולכן גם בחרתי במקצוע המאוד אופטימי שאני עוסקת בו, וזה קרימינולוגיה. אני אספר קצת על מה אני עושה רק כדי שתבינו את הקונטקסט, ולמה דווקא בחרתי בתחום של הצדק המאחה. כקרימינולוגית, אני עוסקת בשיקום. ואני לא עוסקת רק בשיקום של עוברי חוק או של אנשים שפוגעים, אני עוסקת בשיקום גם של המשפחות שלהם, ואני עוסקת בשיקום גם של נפגעים ונפגעות. ואני עוסקת בשיקום גם של המשפחות של הנפגעים והנפגעות. ואני עוסקת גם במניעה ובשיקום של החברה. מסתבר שכל הנושא של עבריינות, של עבירות על החוק, של פגיעות, זה לא נושא שהוא מצומצם והוא שייך רק למי שפוגע. והתגובה לא צריכה להיות רק כלפי מי שפוגע. זו תגובה שצריכה להיות חברתית. ומכאן אני באמת רוצה להציף את הנושא של האחריות החברתית, וצדק מאחה זה הליך של אחריות חברתית. זה הליך שמבקש מאיתנו כחברה, חבר'ה, תפסיקו להגיד, קחו את הבן אדם, זרקו אותו, סרסו אותו, תחתכו לו, תעשו לו, אלא להגיד, סליחה, זה אנחנו. זה לא הוא, זה אנחנו. והוא חלק מאיתנו, וזה הילדים שלנו, וזה הדודים שלנו, וזה יכול להיות אבא שלי, וזה יכול להיות אמא שלי, וזה יכולה להיות אחותי, וזה יכול להיות כל בן אדם שהוא בעצם חלק מהספירה הפרטית והאישית שלי. אוקיי? ומכאן בעצם אני רוצה להתחיל באיזו אמירה סנסציונית ולהראות לכם שדווקא האנשים שמתנגדים לנושא של כליאה וענישה מחמירה, יש להם המון מן המשותף לאלה שדווקא חושבים שכליאה זה הפתרון הכי טוב. משותף. מה זאת אומרת? כולנו רוצים חברה בטוחה. כולנו רוצים שלא יכאב. כולנו רוצים להרגיש רווחה חברתית ואיכות חיים. מה הבעיה? בפתרון. הפתרונות זה הבעיה. זה בדיוק המקום שאנחנו לא מצליחים להסתנחרן. ואני רוצה להציע פה חשיבה קצת אחרת. אני רוצה לבקש מכם קצת לפתוח את הראש ולהראות לכם שאין דרך אחת. אני תמיד מצטטת את אברהם מסלו בהרצאות שלי שאמר, אם כל בעיה, אם הכלי היחיד שיש בידיים שלי זה פטיש, כל בעיה נראית כמו מסמר. וככה המדינה שלנו מתנהלת. יש רק פטיש, והכל נראה כמו מסמר. ככה חשבנו פעם על מערכת החינוך, שחינוך אחד מתאים לכל הילדים. ופתאום גילינו, רגע, אין דרך אחת לחנך את הילדים. יש פה עניין של איכויות, יש פה עניין של אינטליגנציות, יש פה עניין של מסוגלויות, יש פה עניין של אפשרויות. לא כולם אותו דבר. וזה מה שאנחנו מנסים לעשות גם בתחום של הענישה, בתחום של התגובה לעבריינות. אוקיי? וצדק מאחה זה משהו שמרחיב לי את האופציה. ומה ההליך הזה אומר? הוא אומר דבר מאוד מאוד פשוט. כשמישהו פוגע, במקום להתמקד בעבירה, שזה עניין של חוקים וחקיקה, בוא נתמקד בפגיעה. פגיעה זה דבר מאוד מאוד סובייקטיבי. שמישהו פוגע בי ומישהו פוגע באח שלי, התגובה היא לא אותה תגובה. אוקיי? אנחנו אנשים שונים, יש לנו... סליחה, מה אני אעשה? יושב אחי יושב פה, אני... פגיעה זה דבר מאוד מאוד סובייקטיבי, וזה מאוד מאוד תלוי בכוחות האישיים שיש לבן אדם. דרך אגב, גם בהבניה של פגיעה, שימו לב שילד מקבל מכה ונופל, אם אני לא אתייחס לזה, תהיה תגובה מסוימת, ואם אני אעשה... התגובה תהיה אחרת. זאת אומרת, אני גם יכולה להבנות אצלו את הפגיעה. זאת אומרת, פגיעה זה לא משהו שהמדינה יכולה להגיד, רגע, זה 1, 2 ו-3, יש גיידליין ואני מגיבה לזה ככה. סליחה, יש פה בן אדם שהוא נפגע, שאלו אותו מה הוא רוצה. למה אתם מחליטים בשבילו? אם אני נפגעתי, למה זה מדינת ישראל נגד הפוגע ולא אתי רחמים נגד הפוגע? למה?
וזה בדיוק השאלה שהצדק מאחם מעלה. למה פטרנליזם? למה לא לשאול את האנשים מה הם צריכים, מה הם רוצים? שיש פגיעות גם מאוד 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 חמורות, אנחנו תמיד בטוחים שאנחנו יודעים מה טוב בשביל הבן אדם שנפגע. מישהו עצר לשאול אותו? אף אחד לא עצר לשאול אותו. ההליך הזה בעצם הליך שמעודד דיאלוג בין פוגעים ונפגעים באמצעות שיח, זאת אומרת לשבת ולדבר על מה שקרה. כדי להגיע למצב של הדיאלוג, למצב של השיח, צריך כמובן, יש כמה תנאי סף מקדימים מאוד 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 ברורים, לא כל אחד מתאים לתהליך והתהליך לא מתאים לכל אחד. ובאמת מי שמתעסק בתחום של הצדק המאחל לומד לבחון ולבדוק מי מתאים לתהליך ואיך אנחנו מכניסים אותו לתוך הדיאלוג הזה. אתם איתי בזמנים, נכון? בסדר. כי אני יכולה לדבר שעות, אתה יודע, אני... אני רוצה לספר לכם סיפור דווקא על איזושהי עבירה מאוד מאוד חמורה שבוצעה. ואני לא רוצה לדבר דווקא על הפוגע הישיר, אלא להראות לכם כמה התהליך הזה של השיח לוקח אותנו גם למעגלים הרחבים של הפגיעה. לפני כמה שנים קיבלתי טלפון מעובד סוציאלי, חבר מאוד מאוד קרוב שלי, שביקש ממני בקשה שלדעתי הייתה קצת מוזרה, אבל אני זרמתי איתה, והוא אומר לי, תקשיבי, בבית הדין לענייני משפחה, יש לנו מקרה מאוד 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 כואב. יש איזשהו תיק שמתנהל כבר עשור. התיק הוא תיק בכלל משמורת. זה תיק של ילדים, שיש מריבה בין הסבא וסבתא מצד אחד, לבין הסבא וסבתא מצד אחר, מי ייקח אותם? יש כמו משפט שלמה. ואז שאלתי את הקונטקסט, מה קרה? שהמסתבר שהאבא רצח את האימא, וברגע שהילדים היו מאוד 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 קטנים, ובאופן אוטומטי הילדים נלקחו כביכול למשפחה של האימא, כי כמובן הם לא ילכו למשפחה של של האבא, כי אין פה הרצחת וגם ירשת, לא יכול להיות מצב כזה. ואז התחיל איזשהו מאבק מאוד מאוד גדול שהילדים נמצאים שם באמצע, למי לוקח את הילדים. והילדים עברו מהסבא וסבתא אלה לסבתא וסבא אלה. ואז שבסופו של דבר כבר לא מצאו להם פתרון, החליטו שעדיף להם בפנימיה. אנשים שיש להם בתים וכולם רבים, הילדים שיש להם בתים וההורים, הסבא וסבתא רבים עליהם, מוציאים אותם לפנימיה, הרווחה. ועשר שנים התיק הזה מתגלגל בבית הדין לענייני משפחה בירושלים ולא מוצאים לילדים האלה פתרון. הסבא מהצד של המנוחה מתחיל כבר להאשים את המשפחה של הרוצח שהם רצחו את הבת, יש הסתה של הילדים, יש בקיצור תוהו ובוהו, הילדים באמצע. השופטת הפנתה אלינו את המקרה הזה, לקחנו אותו אני וחברתי הטובה ליאת שוסטריזיני מהרשות לשיקום האסיר, והתחלנו לעשות עבודת שטח, לבדוק מה קורה שם. כולם פגועים וכולם צודקים. כולם פגועים וכולם צודקים. אלה מבחינתם רוצים את הילדים, משום שסליחה, הבת שלי נרצחה והם הילדים שלנו ואנחנו רוצים אותם. ובאים המשפחה השנייה ואומרים, סליחה, אנחנו אוהבים אותם ואנחנו גם רוצים אותם ואנחנו חושבים שצריכים להיות פה. ויש ממש משפט שלמה. מה שאנחנו עשינו זה נפגשנו עם המשפחה של המנוחה. ובדקנו מה הם צריכים, מה אתם רוצים. ומסתבר שאף אחד לא שאל אותם מה הם רוצים ומה הם צריכים. פעם ראשונה מישהו עצר ושאל אותם מה הם רוצים ומה הם צריכים. והרבה פעמים אנחנו מגלים בתהליכים האלה שהעמדה, זאת אומרת מה שבן אדם הרבה פעמים אומר, זה לא בהכרח האינטרס, זה לא בהכרח מה שהוא רוצה ומה שהוא צריך. מה שהם רצו זה אחד, שיכירו בזה שהם המשפחה הנפגעת, שהבת שלהם נרצחה על ידי הבן של הצד השני. הם רוצים הכרה בפגיעה. הם רצו שהמשפחה השנייה, כל הזמן עשו משפטים חוזרים כדי להכריח את חפותו של האבא הרוצח. הם לא היו מוכנים שהילדים יהיו בבית שמנסים לסייע לרוצח. לא רוצים שהילדים יהיו במקום כזה. שאלנו את הילדים מה הם רוצים. הם אמרו, אנחנו רוצים גם אותם וגם אותם, אבל אנחנו רוצים דווקא לגור במשפחה השנייה, כי שם יותר נעים לנו ויותר חם לנו. ואז אנחנו שאלנו את המשפחה של המנוח, של הרוצח, סליחה, מה קורה שם? ואז אנחנו מגלים שטובת הילדים הייתה פה בעיני כולם. כולם באמת רצו מתוך אהבה מאוד גדולה שהילדים יהיו שם.
הילדים רצו להכיר את המשפחה של האמא, והם רצו גם להכיר את האמא. הם מגיל צעיר לא יודעים מי זו האמא, הם יודעים רק מבתי משפט מי זו האמא שלהם. אמא שלהם זה נרצחת, זהו. אין אמא מעבר לרצח. בסופו של דבר נעשה שיח, נעשה דיאלוג משותף, שכל אחד אמר מה הצרכים שלו ומה הרצונות. הכנו תוכנית של הסדרי ראייה שנעשתה מרצון ומבחירה, ונכון להיום, לפני כמה שבועות קיבלנו טלפון מאחת הבנות, מהבת שהתגייסה בעצם, שהתקשרה לספר שהם יוצאים לטיול שורשים באנגליה, ששם נולדה האמא, כדי ללכת לראות מאיפה האמא שלה הגיעה. תשימו לב שבמקום לנהל את כל התהליך שהוא נוצר כתוצאה מפגיעה, ברגע שנתנו לאנשים לדבר בעצמם, הם מצאו את הפתרון. עכשיו, אני רוצה לתת לכם בהקשר קצת יותר רלוונטי לעניין שלנו. אני לפני כמה שנים, אני לא יודעת אם אתם זוכרים, היה משחק כדורסל שבו נזרק חזיז מהקהל לכיוון המגרש, ואצבעות של השומר, ככה, החזיז הזה הוריד שלושה אצבעות של המאבטח בתוך המגרש כדורסל, עצרו את הזורק החזיז, לא היה קשה לתפוס אותו, כי היה שם צילום מאוד, מאוד ברור שזה הבן אדם, ולקחו אותו, באותו רגע עצרו אותו, לקחו אותו לחקירה והוא נעצר. הוא היה מאוד מבולבל, מצלמות בפרצוף שלו, הוא אפילו אמר לעיני המצלמה, אמר, יואו, אני לא מבין מה קרה, אני מצטער, ולקחו אותו. כמה ימים אחר כך, אחרי מעצר, קבעו מעצר עד תום ההליכים, הביאו אותו להארכת מעצר, מגיע הבחור, כמובן גדלה לו כיפה מאוד גדולה על הראש, מדובר בבחור צעיר, הוא היה, אם אני לא טועה, בן 19 או 20, ואז שוב דחפו לו את המצלמה, ואתם רואים שהאמירה שלו הייתה, תעופו מפה, אני לא עשיתי שום דבר, ומוות לערבים. זו הייתה התגובה. ואני הסתכלתי ואמרתי, רגע, אני זוכרת שאני ראיתי אותו מבולבל, והוא אמר, אני מצטער, אני באמת זוכרת את זה, וניסיתי להבין, למה הבן אדם פתאום הסיר את האחריות שלו למקרה? ואז אני קלטתי שיש פה עניין הישרדותי, שמאשימים מישהו, התגובה ההישרדותית שלו, או להתגונן או לתקוף. אני לא מאפשרת לו לקחת אחריות. ומה אני רוצה להגיד בעניין הזה? שבן אדם שאני לא נותנת לו לקחת אחריות, יצא עליי אחר כך. ואנחנו רואים את זה גם בנושא של הערכות סיכון. אנשים שהם מנוכרים, אנשים שלא מאפשרים להם לבחון את המעשים שלהם, הסיכון שלהם עולה. עולה באופן אוטומטי. התהליך של הצדק המאחה בא ומאפשר לקחת אחריות. רק מי שלוקח אחריות יכול להשתלב בתהליך של צדק מאחה. ואיזה אחריות אנחנו מדברים? קודם כל, אחריות ברמת ההודעה, עשיתי. הדבר השני, אחריות ברמה של ההבנה, קוגניטיבי, עשיתי ואני מבין מה המשמעויות של המעשה שלי. ואז גם ברמה הרגשית וההתנהגותית, עשיתי, אני מבין מה עשיתי, אני מבין מה הקושי בעניין הזה, ואני רוצה לתקן. אבל תנו לי לתקן, תשאירו לי טיפ הכבוד שאני אוכל לתקן. ואת זה אנחנו לא עושים כחברה. אנחנו ישר הופכים את האנשים האלה לדמונים. אנחנו שוכחים שהם בני אנוש משלנו. דרך אגב, אני כמטפלת בעבריינים, וההתמחות שלי זה בטיפול בעברייני מין, שכולם חושבים שיש להם קרניים. אני פוגשת אנשים, לא נעים לי להודות, אבל זה אנשים, זה בני אדם. ואין להם קרניים, והם לא מפלצות. אוקיי? הם עשו מעשים בעייתיים ביותר. ובלי להפחית מחומרת המעשה, אני עדיין מבינה שזה אנשים. ואני עדיין מבינה שאם אני לא אתן להם את הכבוד הבסיסי הזה, לא יהיה להם כוח לתקן. לא יהיה להם כוח לעשות את הדברים אחרת. ואני רוצה לעודד באמת את הנושא של לקיחת אחריות. עכשיו, לקיחת האחריות היא לא רק של הפוגע, לקיחת האחריות היא גם שלנו. ברגע שאני אקיא אותו החוצה, למה שהוא ישתף איתי פעולה? ברגע שאני אבוא ואני אחבק ושאני אתן מקום, תוך כדי גינוי המעשה, כי אני לא מכבדת את המעשה, אני מכבדת את הבן אדם, אז יש אפשרות לתיקון. בתהליך הצדק המאחה אנחנו מאפשרים להם לקחת אחריות, ומתוך האחריות הזו הם באים ומנסים לעשות תיקון. עכשיו, כל השיח המאחה ממוקד בצרכים של הנפגעים, לא של הפוגעים. זה לא בא מהפוגע. אנחנו שואלים, בסדר? שתי דקות. אנחנו שואלים את הנפגעים ואת הנפגעות, מה אתם צריכים? רוב הדברים שאנחנו נקבל זה לא להיכנס לכלא. בדרך כלל, הנפגעים והנפגעות לא רוצים לתלות את הבן אדם בכיכר העיר. יכול להיות שיש גם כאלה וזה בסדר. בדרך כלל מה שאנחנו שומעים זה סליחה. קודם כל, אני רוצה שגם מי שפגע בי, אבל גם מי שמסביב, המשפחה, או החברה, או המקום עבודה, יכירו בזה שנפגעתי. אני רוצה את ההכרה בפגיעה.
דבר שני, אני רוצה שהוא ישלם לי על הנזק שנגרם לי. אני רוצה שהוא ישלם לי על הפסיכולוג שאני לוקחת בעקבות הפגיעה. אני רוצה לשאול אותו שאלות. אני רוצה לשאול למה. למה הוא עשה את זה דווקא לי? בבית המשפט לא נותנים לי את התשובות האלו. בבית המשפט כל כך עסוקים בלבדוק מבחינת ראיות מה הוא כן עשה ומה הוא לא עשה, ולהיכנס לקישקס של העניינים, שאני לא מקבלת את התשובות שלי כנפגעת. עכשיו, תמיד הדבר הראשון שאני ככה שומעת, מה? נאנסת תיפגש עם האנס שלה? רוצח ייפגש עם המשפחה שלה נרצח? אז יש לי שני דברים להגיד. קודם כל, כן. זו תשובה הכי ישירה שאני יכולה לתת לכם. המחקרים גם מראים שככל שהפגיעה גדולה יותר והעבירות חמורות יותר, ככה האפקטיביות של התהליך של הצדק המאחה הוא טוב יותר. יושבות פה חברות קרובות וחברים קרובים שלי שהם חלק מתוכנית שנקראת בצדק, שזו תוכנית שמבצעת הליכי צדק מאחה, דיאלוג, בין נפגעות תקיפה מינית או נפגעי תקיפה מינית לבין מי שפגע בהם. ואתם רוצים לשמוע את הסנסציה הכי גדולה? הנפגעות מבקשות את זה. הן אלה שבאות ואומרות, רגע, אני רוצה את הדרך שלי, אני רוצה לשלוט בתהליך, אני רוצה להחזיר את השליטה לידיים שלי. אנחנו מכינים את הצדדים בצורה מאוד קפדנית למפגש המשותף הזה, ואז הם יושבים ומנהלים שיח על הפגיעה, לא על העבירה, ולא על המשטרה, ולא על הכלא, אלא על הפגיעה, ועל איך זה השפיע עליהם, ועל מה הם רוצים. וזה משהו שאנחנו מאוד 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 מנסים לעודד. כיום בארץ יש מספר מרכזים שעושים את התהליכים האלה של הצדק המאחה. אני מנהלת פורום שנמצא באוניברסיטת בר אילן. בשלישי לשלישי אנחנו נקיים שם איזשהו כנס גדול עם אופיר בנושא של כליה, ואנחנו כמובן נזמין את כולכם. ואני מקווה שהשיח הזה יצליח קצת לפתוח לנו את האופקים ולאפשר לנו סל כלים קצת גדול יותר. אין דרך אחת. יש מלא דרכים, יש אנשים שפשוט חושבים צר. ואנחנו רוצים להרחיב את האופציות. תודה רבה ותן. ערב טוב. חיים ויצמן, וכמובן שיסלח לי המקור, כי עם שם כזה לא כל כך אופייני להיכנס לבית סוהר. אבל באמת באתי לשתף אתכם בכל החוויה הזאת שנקראת מאסר, ואני כן ארשה לעצמי להגיד מאסר של בן אדם נורמטיבי, מאסר ראשון עקב בעיות תעבורה, עבירות תעבורה, שאני לא מקל בהם ראש. להגיע לבית סוהר, השלב הראשון הוא בעצם מעצר שהוא טראומה בפני עצמה, שאתה מגיע למקום שמי שמחזיק את המקום לא כל כך אוהב אותך בגלל שעברת על החוק, ויש שם עוד כמה לא אוהבים, אולי בגלל הלאום שלך, ואני חלילה לא אגיד שרה על שום מגזר אחר, אבל זה פשוט ככה. חלק אחר לא אוהב אותך בגלל שהוא לא אוהב אף אחד, ובקיצור זה המקום. אולי אתם רואים שאני שלם, אבל אני קטוע רגל. אני הגעתי למאסר גם בכיסא גלגלים, שזה היה די קשה. ומהר מאוד הפנמתי ששתי אנשים יכולים לשרוד ולעבור מאסר, זה או בן אדם חזק, או בן אדם עם אמצעים פיננסיים. חזק יכול לקחת לעצמו מתי שהוא רוצה ולאסוף סביבו, ובעל האמצעים הפיננסיים, אם יש לו קצת שכל ובוא נגיד תבונה, הוא יכול לנתב את זה בצורה הזאת לתועלת שלו, כי סך הכל זה באמת מלחמת הישרדות שם, קשה מאוד על פרטים, ואולי אני אשתף אתכם ויגיד לכם שבצל בבית סוהר יש לו שפם גדול. זאת אומרת, זה המשמעות לגדל את הדבר הזה שבסך הכל הוא בצל, הוא משהו שהוא לא רציני בחוץ. העניין של ההישרדות בעצם זה להשאיר אותך שפוי, כי בעצם ניתקו אותך. אני במקרה הזה בזוגיות עם 6 ילדים, עסק משנת 89, ופתאום צריך לשנות את הכל, ואני לא יפייף את הסיבה שהגעתי, כי הייתה לי תרבות נהיגה פסולה מהיסוד, אין ספק. העניין הוא שמה שבאתי להגיד בעצם על עניין הכליאה,
שלי, תודה לאל, אולי היו את האמצעים לשרוד את הדברים האלה ולהשאיר ראש נקי, להגיע בסופו של דבר לאיזושהי נקודה שבה בעצם ילמדו אותי ויתנו לי בעצם כלים להבין איפה טעיתי, מה אני צריך לתקן ואיך אני צריך לתקן, שלפי דעתי זה קרה כמובן בתוכנית אור ירוק שהשתתפתי בה, כי עד אז הייתי עסוק רק בעניין ההישרדות כמו שציינתי לפני כן, אבל כשהייתי באחד המפגשים וגם בהתחלה אמרתי לעצמי, אני קיבלתי 15 שנה שלילה, כאילו מה אני צריך ללכת לאור ירוק, הרי אני לא אעלה שוב פעם לנהוג על רכב. וכשנכנסתי לתוכנית הזאת, כי זה מחייב כדי לקבל שליש, זאת אומרת לא באתי מאהבת מרדכי, וכשבאו משפחות של הקורבנות בעצם, שסיפרו על מה היקירים שלהם בעצם נספו, ואני עוד פעם מציין שבמקרה שלי כמובן לא היו הרוגים ולא היו פצועים, ואז אמרתי לעצמי לעזאזל, בכל הדברים האלה שכל המשפחות האלה אמרו, אתה עשית את זה השכם והערב כאילו, ועוד האמנת שלא קרה כלום כאילו, אבל רק הדבר הזה באמת נגע בי, ובאמת רק בעניין הזה נכנסתי ו... אמרתי לעצמי, תשמע, הרי מחר מחרתיים תצטרך להיעזר בנהגים, שיקחו את הילדים שלך, ייקחו אותך, אל תיקח אנשים עם תרבות נהיגה כמו שהייתה לך. וגם הפנמתי את העניין הזה שבעצם אין הבדל בין עבריין רכוש, עבריין סמים, עבריין, כל עבריין כלשהו לעבריין תנועה. כולם עושים את אותו נזק ופוגעים בחברה ופוגעים באנשים חפים מפשע וגורמים הרבה. אבל אני רוצה להגיד שאלמלא בעצם היה לי את ה... הייתה לי בעצם את היכולת הפיננסית, ואני מדבר איתכם ברמה שכמובן זה קצת בעיה, שאתה נמצא באגף, שהחדר אוכל נמצא בקומה שנייה, ואתה בקומה ראשונה, בכיסא גלגלים, אין שם אנשים שירימו אותך ויקחו אותך, זאת אומרת, אתה צריך לקנות את הדברים האלה. כל דבר כמעט צריך לקנות, על כל דבר כמעט צריך לשלם, והעובדה שבאתי לפה היום להגיד את זה, כי לי הייתה את האפשרות, אבל ראיתי הרבה אחרים שלא הייתה להם את האפשרות, ואני יכול להגיד שזה לא רק מצד המחייה שלי שם, אלא גם מצד השבס עצמו, שמערים הרבה קשיים למעוטי היכולת, או שתלשינו ותקבלו טלקארט וכל מיני טובות הנאה, וכמובן אפילו בדרגות יותר נמוכות מזה, שאחרים לא רוצים להשתתף בהם, כי בעצם זה יגרום להם להיפגע או להיפצע. ועל הנקודה הזאת בעצם רציתי לדבר, שאם אני מסתכל בעצם על מתחילת המאסר שלי, עד אותו רגע שנכנסתי לאור הירוק הזה, ובעצם למדתי והפנמתי, כל זמן המאסר בעצם היה מיותר. כי אם הייתי צריך לעשות את הדברים האלה, מבחוץ כמובן, ואפילו במשך שנה, ברור שהייתי מפנים את זה יותר, כי הייתי יותר פנוי ללמוד ולקבל ולהפנים, מאשר להיות במצב של לשרוד, ויש שם דברים לא פשוטים מאוד, שעל דברים ממש, שאין להם ערך בחוץ. אנשים מקבלים מכות רצח, אנשים נתקרים ונחתכים ונפצעים, והם יכולים לזעוק לשמיים, ולפעמים גם אין מי שישמע אותם. וכל העניין הזה של... עובד סוציאלית, הרי אני גם כן בעניין הזה של התחלה חדשה, שהיא תוכנית פרטית, כי להגיע לעובדת סוציאלית זה כמו לחתור לאופק עם אונייה עם חור, עם סירה עם חור. אין מצב כזה, כאילו. אין את האפשרות הזאת. עכשיו, אני לא אלך ואבוא, זאת אומרת, אבוא ואסנגר על אסירים אחרים, אני לא יודע כל אחד ורמת הפשיעה שלו, אבל אני יודע שאיתי למשל, העניין של ההפנמה והלמידה, הוא לא בא דרך המאסר, הוא בא בעצם דרך המשפחות האלה, שהם שהכניסו לי לראש את מה שטעיתי ומה יכלתי לגרום. ואם נדבר בעצם קצת יותר בהרחבה על העניין החברתי הזה בפנים, העניין הזה של המעמדות, כמו שאמרתי, הרבה דברים יכולים היו להיחסך להרבה אסירים ומהיכרות אישית שהם יכלו גם לא לחזור למאסר אם היה להם טיפול מתאים, אם היה מי שיקשיב להם, אם היה מי שידבר איתם או שידווה להם דרך
וכמובן הכל בתנאי. כי לא תמיד המאסר עצמו הוא מהווה באמת, באמת גורם הרתעה. אני יכול לשתף אתכם ולהגיד לכם שיש שם משפחות פשע. הם חיים שם כאילו כמו מלכים, אין להם בעיה. יש להם כסף, יש להם אמצעים, יש להם... אבל אף אחד לא נכנס באמת כדי לשנות את המעגל הזה שהם חיים בו. אז הם נכנסים, חיים, מעבירים את החיים שלהם שם איכשהו, יוצאים החוצה, כי כמו שאני השגתי בכסף ואני לא פושע, פשוט זיהיתי מהר את האפשרויות שיש לי, הם כבר באים עם רקורד שהם כבר יודעים להגיע בדיוק לנקודות האלה שלי לקח אולי חודש, חודשיים להבין אותם, הם הגיעו כבר עם ניסיון קודם וניצלו אותם. אז אני אפרט. כל אסיר זכאי ל-1,600 שקל קנטינה חודשית. יש אנשים או אסירים שאפילו מכנסיים כמו שצריך אין להם. והעניין הוא שאותו אדם שאין מי שיפקיד לו, אין לו כסף, אין לו שום אפשרות. אותו בחור, אתה מפקיד עליו עוד 1,600 שקל. אוקיי? אז כבר יש לך יותר מצרכים, יותר דברים, וכמובן אנחנו כבני אנוש כולם, בוא נגיד, אוהבים להיות במקום הנוח, במקום שיש בו את האפשרויות. הרי לא נסמוך על מה שהשב"ס נותן, כי חבל על הזמן, חוץ מקלקולי קיבה אי אפשר להשיג שם כלום. אז אם יש לך 3 או 4 או 5 כאלה, במקרה שלי, אני הייתי צריך כאילו גם מי שיסעוד אותי, כאילו מי שיעזור לי, מי שישמור עליי, אני הרי בעמדת נחיתות, הרי כל אחד יוכל לבוא בשנייה אחת לעשות. זאת אומרת, כשיש לך כמה אנשים כאלה בעצם, אז אתה, יש לך ביטחון. יש לך ביטחון, יש לך שקט. כשיש לך שקט, אז אתה יכול לנהל גם את ה... אני עוד המשכתי וניהלתי את העבודה שלי, אני קבלן עצמאי משנת 89, אז היה לי ראש פנוי. אבל אמרתי, מה שלי היה, לא... יכל להיות לאנשים אחרים. זה הכוח בעצם. הכסף הוא מקנה לך את האפשרות בעצם לגרום לאנשים לשרת אותך או לעזור לך, וזה ממש בכסף קטן. אני מדבר איתך ברמה... ברמה של סיגריה, כן, אתה מסתפר בחוץ ב-70 שקל, בסיגריה מספרים אותך פעמיים בשבוע. עכשיו אני אדבר לעניין העתירות. בשב"ס יש אנשים ש... זה תלוי במצב הרוח שלהם. יכולים למנוע לך או לשלול לך חופשות, ביקורים, קנטינות, רק בגלל שהתעקשת או דיברת, ולא תמיד זה בהתלהמות או בכללות, אלא פשוט היית נודניק. במחי יד אין לך חופש, אין לך קנטינה, אין לך ביקורים. במקרה שלי זה גם לא היה ניתוח, לא היה בר מצווה של הבן שלי, לא היה לצאת לאבל של אמי עליה השלום, לא היה גם כדי לבוא לוועדת השליש, וכמו שאמרתי לאתי, כל הדברים שלי מגובים במסמכים. ואני עוד פעם חושב על אנשים אחרים שלא היה להם את ה-2,500 שקל לשים לעתירה. כי לי אמרו לא ניתוח, עשיתי עתירה דחופה, קיבלתי ניתוח, לא בר מצווה, אמנם היא נדחתה בשבוע, אבל יצאתי. לא חופש, אז עוד 2,500 שקל, יצאתי לחופש. זאת אומרת, לא הגשתי עתירות קנטרניות על הרבה דברים שבאמת היה צריך. כי כל העניין של נגישות למשל, אני לא יודע, לא חשבו בסבס אף פעם שייכנס נכה בכיסא גלגלים? אין. אין דבר כזה. אני נפלטתי מהחינוך, הייתי בגלל שאני, יש לי 12 שנות לימוד, ואני הלכתי לכיתת ההשערה. אז לא היו שם שירותי נכים, שיכלתי להיכנס עם כיסא גלגלים. אז במשך חודש וחצי התאפקתי 4.5 שעות כל יום, עד שסליחה על הביטוי, קיבלתי תחורים, ואז אמרתי, חבר'ה, אני לא יכול ללכת, אבל אז זה בא לרעתי. לא, אתה לא הולך לחינוך, אז אנחנו שוללים לך את החופשות. אז צריך לעשות עתירה עוד פעם. ושוב אני חוזר לעניין הזה של מי שאין לו את ה-2,500 ו-2,500 ו-2,500 ו-2,500
על כל מיני דברים, לא זוכה, לא לראות ביקורים, לא לראות חופשות, ואז הוא כועס, ואז הוא זועם, ואז הוא תוקף, ואז המצב שלו נהיה עוד יותר גרוע, וכשהוא יוצא החוצה, אז אין פלא, שהוא לא סובל את כל העולם, הוא שונא את כולם, ולא מאמין באף אחד, והדרך לחזור חזרה, ממש קצרה. תודה רבה לכם. לפני שנה, משרד אדריכלים הגיש תוכניות לבית סוהר חדש לנשים, שיחליף את כלא נווה תרצה. כלא נווה תרצה ממוקם היום ברמלה, במתחם של בתי סוהר. הוא עבר לשם מהשרון בשנת 68, למתקן שהיה אז חדש ונבנה ככלא לנשים. והוא היה... היום הוא כבר מאוד מאוד מיושן, ולכן, וגם הקרקע שלו היא בעייתית, ולכן שירות בתי הסוהר החליט להעביר אותו למקום אחר. נתנו את הפרויקט הזה למשרד אדריכלים, ורגע לפני שהפרויקט יצא לביצוע, התוכניות של הפרויקט הגיעו לאיזו דמות בחירה בשב"ס, אישה, שהייתה גם בעברה מנהלת הכלא, והיא לקחה את התוכניות וזרקה אותם לפח, והיא אמרה, מה שתוכנן פה זה לא כלא לנשים, זה כלא לגברים, ואני לא מוכנה שזה יבוצע, אני לא מאשרת את זה, אני מבקשת לתכנן את זה מחדש. ואז אנחנו נכנסנו לתמונה, ביקשו מאיתנו בעצם לקחת את הגלגל אחורה, ולפני שרצים לתכנן בצוהר חדש לנשים, לאפיין אותו. המשמעות של אפיון זה לעשות תכנון מנחה, זה ספר שכולל של מלל, של טבלאות, שבעצם מנסח מה צריך, מי צריך, למה צריך, איך צריך, ואותו אנחנו מגדירים, בגלל שאנחנו גם אדריכלים, אז בעצם אנחנו עושים גם תסקיצות הראשונות, שזה דבר שהוא לא כל כך נהוג בתחום הזה, לעשות את תסקיצות הראשונות של האדריכלות לבניין, וכדי שלא יעופו ראשים במערכת, אז במקום לתת לאלה שאפיינו את הפרויקט גם לתכנן אותו, בעצם חזרו חזרה לאותם מתכננים שתכננו את הכלא המקורי, שהם פשוט לא ידעו מה זה כלא לנשים, הם תכננו מתקן שהוא מתאים לגברים, והחזירו להם את התוכנית, כנראה שלא שילמו להם תוספת והם תכננו בעצם את הכלא, שהיום התוכניות במקרה, ממש במקרה ראיתי אותם שבוע שעבר, וראיתי שאת מה שאני תכננתי בצורה מנחה, הם בעצם ביצעו כמעט בשלמות. כלא נווה תרצה יש בו 230 אסירות, אנחנו תכננו אותו לגידול קטן, לא משמעותי, לעתיד, לעוד משהו כמו 50 שנה, כל 50 שנה צריך בעצם לתכנן את הבצוהר, צריך לתכנן מתקן כזה מחדש, כי אורחות החיים משתנים, אני חושב שזה צריך להיות הרבה יותר קצר, אבל אלה החלטות מלמעלה. אחוז מאוד גדול מהנשים האלה, מהכלואות בכלא, הם חוו פגיעות או עבירות חמורות, ובעצם עכשיו אני אגיד את המאפיינים הייחודיים של הנשים, הם דבר ראשון עברו בחלקן הגדול פגיעות חמורות, הם בחלקן הגדול משכילות, בחלקן הגדול מבוגרות, גרושות, אמהות, ויש שם מגוון מאוד גדול מהאוכלוסייה. מישהו הזכיר פה 40% מהאתיופים, אז כמו שראיתם פה בקטע של הסרט, אז המגוון שם הוא ממש רחב. יש להם בגלל זה גם צרכים ייחודיים, צרכים שיקומיים שמנסים בעצם להחזיר אותם, לתת להם העצמה ולהחזיר אותם למסלול. בריאות, יש להם צרכים שונים מלגברים, יש להם הרבה יותר צרכים בתחומים האלה, וגם חלקן הגדול או נשים בהיריון או אמהות עם ילדים. דבר נוסף שיש, הם
חלק גדול מהם, כמו שאמרתי, הם גרושות, ובעצם אין להם גב, להבדיל מגברים, אין להם גב לא כלכלי ולא משפחתי, והם ממש בודדות, ויש לזה השפעות גם על האדריכלות לדברים האלה. השלב הראשון שעשיתי בתכנון, היה בעצם ללכת לאוניברסיטת תל אביב, ובדקתי את כל המחקרים, לא את כל, את חלק גדול מהמחקרים שבוצעו ופורסמו בכתבי עת בעולם. באמת מה שנחקר בארץ הוא מאוד מאוד מוגבל ולא סייע לי, ונאלצתי לראות מה השיח הנוכחי בתחום, לא בתחום של תכנון בתי כלא, כי אין על זה שום מאמר, על זה אני יכול לחתום, אבל מה מעסיק את הקרימינולוגים, את הסוציולוגים, את הפסיכולוגים בתחום של כלואות. תעביר. מרכיבי המתקן, אחרי שלומדים את הדברים האלה, אז אנחנו עשינו סיור מעמיק בתוך הכלא, לא סיור, הרבה סיורים, שהיינו שם ימים שלמים, זה הפך להיות הבית השני שלי למשך תקופה מסוימת. בדקנו כל דבר, כל חלק בכלא, בדקנו את הגודל, את המצב שלו, איך אפשר לשפר אותו, האם בכלל צריך לשפר, האם צריך לבטל אותו, איך המערך של כל הגופים בתוך המתקן צריכים לעבוד, איך היחסי זיקות ביניהם צריכים לעבוד. מרכיבי המתקן זה מנהלה, איפה שהמשרדים, כניסה ויציאה, איפה קולטים את האסיר, איפה נפרדים ממנו, איפה נכנס השיחה עם העורך דין וכו'. האגפים, אגפי הכלייה השונים, בית כלא, בעצם יש לו, בתכנון בית כלא יש כמה מרכיבים, אחד הנושא של ביטחון, שלא יברחו, הנושא של השיקום, הנושא של הבידול, להפריד בין האגפים השונים, וליצור אוטונומיה ניהולית. אני חוזר להמשך של מרכיבי המתקן, תעסוקה, יש אזור תעשייה בתוך המתקן, הדבר החמישי זה חינוך, יש מרכז חינוכי בתוך המתקן, מטבח, אזור לביקורים, שם יש גם את האזור של התייחדות, למשל בכלא נשים, בנווה תרצה יש חדר התייחדות עם מיטה, אבל שאלנו כל כמה זמן אנשים משתמשים בחדר הזה, וגילינו שבחדר הזה משתמשים רק פעם בחודש משהו כזה, זה לא, זאת אומרת זה רק מייצג את האתגר הקשה שאנשים שם נמצאות בו, ויש את הקנטינה. בדקות האחרונות שנשארו לי, אני אראה לכם את הפריסה התפקודית, זה רק סכמה עקרונית שאני יכול להראות אותה. כמו שאמרתי, המסמך הוא אב קרס, והוא בעצם מסביר במפורט את כל המבנה הזה עד רמת הברז, ואיך נראה החדר, ואיפה הארונות וכו'. זה מתחיל עם אגפי הכלייה שנמצאים בעורף של המגרש. תמשיך. יש את האגף של המנהלה שנמצא מולם, תמשיך. יש את המרכז תעסוקה, וזה היה השינוי שעשינו מהכלא של הגברים, שמנו במרכז את החינוך, קריית החינוך מורכבת מכמה מרכיבים, שם בעצם המטרה של המקום הזה זה לשקם את הכלואות, ובעצם כל ה... תחזור אחד אחורה, בעצם הכל... לא, קדימה, עוד אחד. לסכמה. בעצם כל המתקן הזה הולך לתוך האזור החינוכי, ואליו כל הזמן המבט מופנה, וגם מערכת התנועה סבה סביב המתקן החינוך. תעבור. עכשיו פה אני אראה את זה בצורה מפורטת, איך זה כבר, איך אני כבר מראה את הבניינים, איך הם משתלבים פה עם החצרות, כמו שראיתם בסרטון, בקטע מהסרט, החצרות, הבטון והגדרות והמבט הקלו, אלה דברים שניסיתי ביכולות המוגבלות שהמגרש והדרישות התכנוניות שהייתי צריך לעמוד בהם, קשה היה להראות את, לייצר בעצם את העומק של המבט שהוא היום לא קיים לחלוטין בבית כלא, אבל השתדלתי לעשות את זה, והשבוע ראיתי את האדריכלים שתכננו את הכלא, שהם באמת ניסו לשמור על זה כמה שיותר. נתקדם. עכשיו אני אראה בעצם את הבניינים.
כחול זה האגפים, זה, יש אגפים יותר גדולים, יש אגפים יותר קטנים, יש, האגפים הגדולים הם אגפים שבהם יש גם את החדרים, כמו שראיתם את האמא עם הילד, יש חדרים יותר גדולים, עשינו להם חדרים לגמרי, תאים לגמרי לגמרי שונים, עם, עם מטבח, עם מקום שהילדים יכולים לשחק בו, עם חצר פתוחה. היום בבית כלא, אגב, אין נגישות לחלוטין לאנשים עם עגלות או נכים או איזושהי בעיה פיזית, הם לא יכולים להיכנס בכלל למתקן, אני לא יודע בכלל איך אפשר לזוז שם מטר, זה בלתי אפשרי, כל המתקן הזה בעתיד יהיה בעצם כולו נגיש לפי החוק. אזור המנהלה, אני לא אפרט פה, אבל הוא מורכב מאזור של מטבח, אזור של משרדים, אזור של מחסן, אזור של חנות, אזור של מגורי סוהרות, שזו גם אגב פרשה בפני עצמה, סוהרות שונות לחלוטין, החיי יום-יום שלהם והמאפיינים שלהם מחיי יום-יום של סוהרים, שלא נכנסים להיריון ואין להם בעיות שיש לסוהרות. סליחה? ביקורי משפחות? זה באזור של המנהלה היה, כן. ויש להם גם חצר, זה, המשפחות נפגשות לא רק בתוך מבנה, אלא גם בחוץ, זה היה מתוכנן ככה, יש גם גנון, אגב, מה שאין פה, מה שאין עד גיל שנתיים, הילד נשאר עם אמא שלו, משהו שלא קיים בבית כלא לגברים. תתקדם עוד שקופית אחת, ובמרכז יש בעצם את, את קריית החינוך, תתקדם עוד שקופית, עוד אחד. ובעצם הכניסה היא מבחוץ דרך פתח מבוקר אחד, וממנו בעצם מתפצלים למערכת תנועה שמקיפה את אזור קריית החינוך, ומשם יוצאים לתוך כל האגפים השונים. זהו, זה היה בעשר דקות, הסברתי על הבית כלא. נו, אני חייב להגיד ואתם יודעים שתרבות הרוסי זה מאוד קשור לעולם התחתון. אני מדבר על הזמן הסובייטי, כי 50% מהאוכלוסייה, נגיד, אני מגזים, אבל בערך 50% מהאוכלוסייה היה יושב בכלא, ו-50% פחדים מזה שיבוא בלילה מישהו ויקח אותם לכלא. ואז אלה שישבו כבר בכלא, הם יצרו איזה תרבות, ממש עם שפה משלהם, עם, עם חוקים משלהם, עם שירים, שנסון קרימינליים שלהם. ואני חייב להגיד שהתרבות הזה צמח בעצם בפרובינציה מאודסה. מעיר אודסה זה עיר נמל, שהייתה אז המקום הראשון של המאפיה הכי חזקה ברוסיה, ומאפיה יהודית בעצם. אז באותו זמן, בהתחלת מאה ה-20, כן, בהתחלת מאה ה-20, היו חיים שם באודסה רוסים, יהודים, צוענים, אוקראינים, אפילו יוונים שהגיעו מקפריסין. ובעצם זה אזור שהתחיל שם השנסון הקרימינלי. אם אנחנו, אני הסתכלתי בוויקיפדיה וכתבתי פשוט ברוסית שנסון קרימינלי, ומה שכתוב שם זה מאוד נכון. שנסון קרימינלי רוסי שאנחנו שומעים גם עכשיו, עד עכשיו, הוא צמח בעצם משתי סגנונות, משנסון רוסי העירוני ובין הקלייזמר. זה כאילו, זה הערבוב בין קלייזמר לשנסון המוכר בכל רוסיה. והוא היה מוכר מקמצ'טקה עד לסנט פטרבורג. והבאתי לכם כמה דוגמאות מהשנסון הזה. שיר הראשון, אני רוצה שאני רוצה להופיע לכם, זה שיר נקרא גופסה סמיקם. גופסה סמיקם זה ביטוי, זה גם יכול להיות שזה שם, אבל זה ביטוי לשוד מהיר. בעצם השיר הזה בשנת 20-30
זה היה מאוד ידוע, כי המוזיקה הזאת זה לא רק מכוונת לאלה שלעולם הפשע. העם הפשוט מאוד אהב את המוזיקה הזאת, וזה היה מאוד מוכר. אז על מה כתוב פה? אני תרגמתי לעצמי. גופצה סמיקם זה יהיה אני, כן אני. אתם חברים תקשיבו לי. מלאכה שלי ברחתי גניבה, וכמעט אני לא יוצא מבית הסוהר, וחבריי מתגעגעים בלעדיי. אוי ווי אם מצווה שלי לא תיגמר בטוב, ואז יהרגו אותי אולי. כל הגנבים הולכים לגן עדן, וזה ידוע לכולם. מכניסים אותנו דרך מעבר החירום לשם. בגן עדן אני אלך לעבוד מיד. אני אקח איתי פומקה, שפייר, וידרה, זה כלים כנראה לכספת, בשביל לפתוח כספת. אני זקוק מאוד לכסף, ואני אכנס לגרדירוב של אלוהים, ואני אעליב אותו לא לסכום גדול. שאלוהים לא אחסוך שם בכיסים שלו. מה שיקח, שלא תצטער אלוהים. מטילים של זהב, קראטים, חלוקים שתלויים על הקירות, תנו לנו אלוהים לקחת מה שהיה שייך לך. ויהודה מאיש קריות, זה כנראה מברית החדשה, גם הוא שמה. בין הקדושים הוא נחשב לקמצן גדול, שאני אהיה ממזר אם אני לא אגרום לו לנזק פיזי. אני יודע איפה הוא מסתיר מטבעות הזהב. זה בעצם משהו. אני חייב להגיד שהשירים האלה של אודסה, זה היה מאוד פופולרי בכל רחבי הסובייט יוניון. ובעצם זה יכול להיות שזה, הם כתבו על הגיבורים שלהם, שהיו קיימים. או, אני קראתי שגופסה סמיקם זה היה שם של איזה שודד אחד שהוא היה כנר. והוא היה נכנס לכל כל מיני אירועים של בורגנים, חתונות וקרפרטיבים, בר מצוות וזה. וכשכולם היו כבר שיכורים, הוא היה מוציא מהאקדח והיה צועק, זה השוד. וזה כאילו, השם שלו היה גופסה סמיקם. זה יכול להיות זה ביטוי, יכול להיות זה באמת קרה, יכול להיות זה אגדה, יכול להיות זה באמת קרה. גופסה סמיקם זה יהיה אני. סליחה, אני צריך ברוסית. גופסה סמיקם это буду я. Такова профессия моя. Ремеслом я выбрал кражу, из тюрьмы я не вылажу. Гопса смыком это буду я. Ремеслом своим я выбрал кражу, из тюрьмы я не вылажу. Это профессия моя. Ой, вы им сделали очень скверно, и меня тогда убьют, наверное. В рай все воры попадаюсь, пусть люди это знают. Нас там через черных отпускают. В рай все люди попадают, это через черных отпускают. А здесь солнце иная. В раю я на работу тут же выйду. Возьму с собою Фомку, шпайер, выдру. Деньги нужны до зарезу, к Богу в гардероб залезу. Я его намного не обижу. Деньги нужны до зарезу, в гардероб к Богу залезу. Я его намного не обижу. Бог пускай карманы там не греет. Что возьму, пускай не сожалеет. Слитки золота, алмазы, на стенах висят хазы, ведь она тайных имеет. Слитки золота, караты, на стенах висят халаты, дай нам Бог иметь, что Бог имеет. Иуда Скариотский там живет, с крягой меж святыми он слывет. Ой, подлец, тогда я буду, покалечу я Иуду, знаю, где червонцы он кладет.
Ой, подлец, тогда я буду покалечу, я и буду. Знаю, где червонцы он кладет. זה בעצם אני חייב להגיד שבאודסה הם באמת יצרו שפה של אנשי פשע, שפה מיוחדת בשביל שהאחרים, חוץ ממעגל הקרימינלי, שלא יבינו, שהשוטרים לא יבינו על מה מדובר. והשפה הזאת נקראת פניה בעצם, פניה מדוברת. וזה היה ערבוב בין רוסית ליידיש. והמילים שאנחנו משתמשים עד עכשיו, גם יש כאלה מילים בעברית, זה הגיע עד לפה, זה בעצם מהשפה הזאת, נגיד פרייר, מילה פרייר, זה מיידיש, זה מילה פריי, פריי זה בן אדם חופשי, זה בן אדם, זה בעצם, אנחנו התבלבלנו פה עם העברית, זה בן אדם מהחופשי, מהחוקים של כלא, זה בן אדם שאף פעם לא ישב בכלא, אבל הוא מנסה לראות כמו אחד מהעבריינים שכבר עברו את הכל המעגל הזה. ובסוף אני רוצה להשאיר לכם איזה שיר שכתב לו בן, ילד בן 17, שהוא היה יושב מגיל 17, מגיל 14 הוא היה יושב בכלא, בתי סוהר, ויצא רק ב-25. והשיר הכי ידוע של האסירים, נראה לכל רוסי מכיר את זה. קצת תרגום לפני, כן? רכבת חכי, גלגלים, אל תרישו. קונדוקטור תלחץ על הבלעים. עם דש אחרון לאימא מזדקנת. חוזר, אני חוזר ממרחקים. לילד... לילד הטוב, אמא אל תחכי נא, כי בנך משתנה מיום ליום. משחק מסוכן תפס אותי, קונדוקטור תלחץ על הבלמים. ואם אני אקבל מיטה בבית הסוהר, אני אסבול ואני אתבל. ואת לא תבואי לנשק אותי ולחבק אותי, אמא היקרה. רכבת חכי, גלגלים אל תרישו, קונדוקטור תלחץ על הבלמים. אולי עוד לא מאוחר לעשות עצירה, קונדוקטור תלחץ על הבלמים. זה בעצם כתב ילד שישב בכלא. פסטוי, פרווז, נסטושיטי קלוסה, קונדוקטור נשמי נתרמזה. Да, маменьки родной, с последним приветом спешу показаться на глаза. Не жди меня, баба, хорошего сына, твой сын не такой, как был вчера. Меня засосала опасная трясина, и жизнь моя вечная игра. Меня засосала опасная трясина, и жизнь моя вечная игра. А если я сяду на тюремную кроватку, я буду страдать и горевать. И ты не придешь ко мне, мама дорогая, меня обласкать, поцеловать. И ты не придешь ко мне, мама дорогая, меня обласкать, поцеловать. Постой, паровоз, не стучите колеса, кондуктор, затрясти на гальмак. Пока еще не поздно нам сделать остановку, кондуктор, нажми на тормоза. Пока еще не поздно нам сделать остановку, кондуктор, нажми на тормоза. Туда. Yeah.
אז אני אשיר גם שיר מהשנסון הקרימינלי של אודסה, שזה בעצם מדובר בו על שבחור עבריין, כאילו הוא מנסה להכיר את בחורה, מנסה שהיא תבוא אליו, ואז הוא פשוט הולך אליה, הוא לוקח אותה לאיזה מקום טרקטיר, איפה ששותים ואוכלים וזה, לבר. ואז הוא מתחיל את אבל מתחיל את בגסות קצת, כאילו זה סיפור מאוד מצחיק, כאילו. ובסוף היא אומרת לו, לא. כאילו, הוא שואל אותה, מה את רוצה לשתות? היא אומרת, כואב לי ראש. אז הוא עונה לה, אני לא שואל אותך אם כואב לך ראש, אני שואל אותך אם, כאילו, מה את רוצה לשתות? וכולי וכולי. Как-то по проспекту я с Манею гулял, фонарик на полсвечки дорогу освещал. И чтоб было весело нам с Манею идти, в кабачок Бендерского решили мы зайти. Захожу в пивную, сажусь я за стол, а свои ботиночки доставлю я под стол. Спрашиваю Маню, что ж ты будешь пить? А она мне говорит, что голова болит. Я ж тебя не спрашиваю, про голова болит. А я тебе спрашиваю, что ж ты будешь пить? Пензенское пиво, самогон вино, душистую фиалку, а ли ничего? И когда мне пензель мозги совсем забил, я про нежные чувства с ней заговорил. Аль я не умный, аль некрасив, аль тебе не нравится мой аккредитив. А ты прошмандовка, пеняй ты на себя, где так он это, люби сама себя. И на дерево соскай другую я найду, ну тебя заразу в воротках манду. Как-то по проспекту я с Марию гулял, фонарик на полсвечки дорогу освещал. И чтоб было весело нам с Марию идти, в кабачок Бендерского решили мы зайти. Туда. תודה לכולם, תודה שבאתם. שכחתי מקודם את זוהר, זוהר אלמקיאס, תודה. וזהו, אתם מוזמנים להציע לנו איך לקדם את הקמפיין הזה. בואו נהפוך את הנושא הזה לנושא, קודם כל. תודה.